ישיבת הכותל, עם הפנים לעם ישראל. בשבועות האלה אנחנו מתאבלים על ירושלים. צריך לדעת על מה אנחנו מתאבלים. הרי אנחנו נמצאים ברוך השם בירושלים. יש ברוך השם מאות אלפי יהודים בירושלים. על מה אנחנו מתאבלים. דבר שני, חז"ל אמרו שלעתיד לבוא, כשאדם בא לדין אצל הקדוש ברוך הוא, אחת השאלות ששואלים אותו, ציפית לישועה? אדם חייב להאמין ב13 עיקרים. כל התורה כולה, אבל הרמב"ם תמצת את זה ב13 עיקרים. כל העיקרים אני צריך להאמין, אני לא צריך לרצות אותם. השם הוא אחד, אם אני רוצה או לא רוצה, השם הוא אחד. משה הוא אב לכל הנביאים, אם אני רוצה או לא רוצה, משה הוא אב לנביאים. אבל העיקר שאני צריך לרצות אותו זה ביאת משיח. ציפית לישוע. לא מספיק שידע שמשיח יבוא אם אני רוצה או לא רוצה, אני רוצה לרצות שמשיח יבוא, לצפות לזה שמשיח יבוא. איפה זה רמוז בתורה? חשבתי שזה רמוז בתורה בפרשה שלנו. קורבני לחמי לאישי ריח נכי תשמרו להקריב לי במועדו. בזמן שבית המקדש קיים אז תשמרו זה כפשוטו, אבל כשאת בית המקדש קיים אז תשמרו זה לצפות שנזכה להקריב לי במועדו, כמו באביב שמר את הדבר שציפה מתי יתקיים מה שיוסף חולם. אז תשמרו להקריב לי. אנחנו היום שומרים שנזכה להקריב את הקורבנות במועדם. מתפללים בשבתות ובמועדים תפילת מוסף, שם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך ונעשה לפניך קורבנות חובתנו. צריך להרגיש את זה שזה חסר לנו בשבת. שאומנם אנחנו שומרים שבת ברוך השם, נזהרים מכל מלאכה, גם מאיסורי דרבנן, גם מקיימים 3 סעודות וקידוש והרגלה והכל, אבל חלק מהשבת חסר, קורבן מוסף שבת חסר לנו. בליל הסדר זה יפה מאוד, אוכלים מצה ומרור, אבל חסר קורבן פסח. ולכן אנחנו אומרים בסוף, קרוב לסוף הסדר, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, מפני שאנחנו הולכים עוד מעט לומר חסל סידור פסח כהלכתו. והחשבון שאל, זה ככל משפטו וחוקותו, זה ככל משפטו וחוקותו. אני אמרתי לאכול פסח, לא אמרתי לאכול אפיקומן, אמרתי לאכול פסח. אנחנו אומרים, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, אנחנו היינו רוצים לאכול פסח, אבל בגלל הגויים אנחנו לא יכולים לאכול קורבן פסח. צריך לדעת שזה חסר לנו. ברגלים עולות ראייה ושמי חגה, צריך לשמוח ברגלים, אבל חסר בשמחה, אין לנו את השמחה השלמה של עולות ראייה ושמי חגה ושמי שמחה. הקורבנות מעלים את האדם, זה התורה שלו משמעותית יותר. זה הקורבנות מגיע לדרגות חדשות בתורה. ההלכה היא שבזמן שאין בית המקדש קיים, או שהסנהדרין הגדולה לא נמצאת שם, אז שום סנהדרין בעולם לא יכולה לדון דיני נפשות. כי דיני נפשות קבועים שהסנהדרין ידעו ממתת פנים טמא וממתת פנים טהור, שיכולו לבדוק את כל צדדי החיוב והפטור של האדם. וכשבית המקדש לא קיים, הסנהדרין לא נמצאת, הקורבנות לא נמצאים, אז חסר לנו חלק אולי האיש הזה היה טהור לפי חלק מהמתת פנים, ורק מפני שחסרים לנו ממתת פנים אנחנו מחייבים אותו, ואי אפשר לדון דיני נפשות כשהמקדש לא קיים. בקינות אנחנו אומרים בך ברווחה אנוש לן בלא חטא. שבירושלים כשהמקדש היה קיים אדם חי בלי חטא, לן בלי חטא. למה הסבירו חז"ל
והתמיד של שחר מכפר על עבירות שנעשו במשך הלילה, ותמיד של בן הבאים מכפר על עבירות שנעשו במשך היום. אז ככה בעצם תמיד דן בלי חטא. צריך להבין אז למה פחות עוד נחרב הבית בסוף אם הקורבנות מחפרים. אז כנראה יש גבול מסוים. כששאיפה להיות בסדר אז הקורבנות מצטרפים לשאיפה של האדם ומועילים לתאר אותו. וכשחסרה השאיפה להיות בסדר, השאיפה לעשות רצון אבינו שבשמיים, אז הקורבנות לא יועילו לו. לכן הנביאים צועקים תמיד למה לי רוב תבככם יאמר השם ועוד דברים כאלה. השם רוצה זבחים, אבל רוצה זבחים אם אנחנו שומעים את דבר השם. אם אנחנו לא שומעים את דבר השם, השם לא רוצה את הזבחים שלנו, אז אין בהם כל תועלת. נכון שהיום אנחנו צריכים גם גאולה גשמית, אין להחליט שאנחנו צריכים סייעתא דשמיא נגד כל אויבינו, אם קוראים להם דאעש או כל מיני שמות אחרים, ויש לנו הרבה אויבים ואנחנו צריכים גאולה מידם, אבל גם בעיקר הגאולה הרוחנית על זה אנחנו צריכים להתפלל שתחזור הגאולה הרוחנית, יחזור המקדש והקורבנות. התורה אומרת שצריך להביא מעשר שני לירושלים למען תלמד ליראה את השם לפניך כל הימים. אז מסבירים תוספות למה כדי שיביא מעשר שני לירושלים ילמד ליראה את השם, כשרואה כהנים מעבודתם וכל זה אז ילמד ליראה את השם ולטוב. מלך חסר לנו כיום היראה הזאת, לא רואים כהנים בעבודתם, לא רואים את המלך מבית דוד יושב על כיסאו, לא רואים סנהדרין מורה ברוח הקודש. חסר לנו, אנחנו לומדים תורה ברוך השם, מחדשים חידושי תורה ברוך השם, אבל זה כנראה לא בשום מדרגה במאת המדרגות האמיתיות. שנרגיש יותר אהבה ויראה בכל מעשה שאנחנו עושים, וחלק לבנו לאהבה וגירה את שמך. אנחנו ברוך השם מצווים על אהבה גם בזמן הזה, מצווים על גירה גם בזמן הזה, וכנראה שלא מגיעים לאותן דרגות של אהבה ויראה כמו שבית המקדש קיים, כמו שמלך בבית דוד, מלך משיח שיהיה בעל רוח הקודש במיוחד. הרמב"ם אומר שנביא קרוב למשה רבינו והוא ינהיג אותנו, כמובן תהיה הנהגה אחרת ממה שיש היום. הסנהדרין הגדולה תפסוק הלכות עם משיח ואליהו ואומר לנו מה לעשות. אולי כבר יקום משה רבינו לתחיית המתים ויאמר לנו מה לעשות. אבל כמובן התורה תראה אחרת לגמרי. היום התורה חז"ל אמרו שמשרבו תלמידי בית שמאי ובית הלל ועשה התורה כשתי תורות, אז היום התורה היא כמאה תורות. זה פוסק על פי הרמב"ם וזה פוסק על פי הרשב"א וזה על פי הריף וזה על פי חכמי אשכנז ועל פי מישהו אחר. כולם דברי אלוקים חיים, כולם יקבלו שכר וכולם ישבו בגן עדן, אבל בכל זאת חסר לנו אמיתה של תורה, לדעת תורת אמת, מה מותר ומה אסור, מה רצון השם. כולם יקבלו שכר. רש"י יושב בגן עדן והרבה פעמים יושב בגן עדן והרמב"ם יושב בגן עדן והרמב"ן יושב בגן עדן, אבל הבריאות של התורה אין לנו, חסרה לנו.
לא במקומה הייתי זקן ממרי, כי זה לא ברור שהוא זקן ממרי, אולי הוא צודק בסנהדרין תורה, הלכה למעשה נפסוק כמו הסנהדרין, לא כמו הזקן, אבל להרוג אותו מדין זקן ממרי אי אפשר, כי אולי בכל זאת הצדק איתו ולא הצדק עם הסנהדרין. נכון, יש לנו חכמים ואנחנו חייבים להתנהג על פיהם. מה שמחבר אומר מחייב אותנו, מה שהרמה אומרת לפי האשכנזים, מה שהרמה אומר מחייב אותנו, אבל מה שזאת האמת המוחלטת, זה חסר לנו כשאין בית המקדש קיים. עוד חסר לנו זה הנבואה, נביאים, ברוך השם יש חכמי ישראל, השארית של רוח הקודש ושארה לנו, ואנחנו אומרים בסליחות רוח קודשך תיקח ממנו, ואומנם מוריד רבי הרב דסלר אמר שכל יהודי יש לו בחינה מסוימת של רוח הקודש, ובכל זאת עיקר רוח הקודש אצלנו חכמי ישראל הם רוח הקודש שאיתנו, ואתה אנחנו מתפללים רוח קודשך תיקח מאיתנו, אולי גם מתפללים את זה שהגויים לא ייקחו מאיתנו את ארץ ישראל, כי ארץ ישראל נותנת רוח הקודש, ובדי ארץ ישראל אין כל כך רוח הקודש, אם כי היו חכמי תורה גם בחוץ לארץ, חכמי תורה גדולים, הרמב"ם והגר"א ושאר גדולי ישראל היו בחוץ לארץ, ובכל זאת ארץ ישראל נותנת רוח הקודש. חז"ל אמרו שאחד מארץ ישראל שקול כשניים מבני בבל, ואין הכוונה שכל אחד מבני ישראל שקול תכף כנגד המרשע ורבי עקיבא, אבל כל אחד מבני ישראל שילמד כמו המרשע וכמו רבי עקיבא, אז הוא שקול כמרשע ורבי עקיבא. ארץ ישראל נותנת רוח הקודש, אז מתפללים רוח קודשך תיקח ממנו, אבל בכל זאת זה עדיין לא השלמות של רוח הקודש שיש כשבית המקדש קיים, הקורבנות קיימים והתורה ברורה, אז כאן הנבואה חסרה לנו כיום. זה מדרגה גדולה שהשם נתן לעם ישראל, במתן תורה כל עם ישראל זכה להגיע לנבואה, שזה היה מתנה חד פעמית של כל עם ישראל, אפילו ערב רב ונשים ושפחות ראתה שפחה, והיה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, הגיעו למדרגה עצומה, אבל אחר כך זה לא נשאר לכל ישראל, המדרגה של נבואה. היו לו זולכות נביאים אחרי משה, לא קם כמשה עוד, אבל היו עדיין נביאים, אבל באחת כבר לא נסתם, אחרי חגי זכריה ומלאכי כבר לא היו בנו נביאים. בעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מבטיח, והיה אחרי כן אשפוך את רוחי על כל בשר, שכולם יזכו להיות נביאים. זו מתנה עצומה שנזכה בעזרת השם שכולנו נהיה נביאים, נשיג דרגות של קדושה עליונה. אין לכם שכל אחד ילך ברחוב ויקבל שלישי בתור נביא, כי אם כולם נביאים אז למה הוא יקבל שלישי? אולי מישהו אחר יקבל שלישי, אבל הכוונה שכל אחד יזכה לקרבת אלוקים גדולה והשגה גדולה ברוחניות. זה עיקר תפקיד האדם בעולם הזה, להיות קרוב לקדוש ברוך הוא עד כמה שאפשר. הספר המשורר אומר, ואני קרבת אלוקים בי טוב. הדבר שטוב בשבילי זה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. זה עיקר תפקיד האדם בעולם הזה. כשנהיה כולנו נביאים, הרי נצא לקרבת אלוקים גדולה מאוד, וגם אולי זה לא יהיה מיד בשלב הראשון, אני לא יודע מיד כשמשיח יבוא,
כולנו נביאים, אבל כולנו נביאים נתקרב, יהיו לנו כבר נביאים, יהיו לנו איזו שייכות עם הדבר הזה. כל זה חסר לנו כיום, על כל זה אנחנו צריכים להתאבל בשלושה שבועות האלה ולחכות שיבוא, וכמו שאמרנו שחיוב של תשמעו להקריב בגמרדו, לצפות בביאת משיח. אומרים שהרב מבריסק אמר שצריך להאמין בביאת משיח שכל יום יכול לבוא. ושאלו אותו, אמרו שבערב שבת אליהו לא בא ועוד כל מיני זמנים, מוצאי שביעית בן דוד בא ועוד זמנים לכם שחז"ל אמרו, הוא אמר תשפיע הרי תרד את כל הקושיות, תרד גם את הקושיות האלה, יבוא אליהו תרד גם את הקושיות האלה. אבל כמדומני ההסבר שאומרים שיש זמנים של בעיקר בזמנים של אחישנה, בלי דבר משהו אנחנו קוראים בניסן נגלים או בתשרי נגלים, אז אלה זמנים שמוכנים לגאולה, אבל באמת אין שום יום שמנוע מן הגאולה. אני יכול להגיד לכם מתי תהיה הגאולה, כתוב בתהילים, היום אם קולות תשמעו, היום יכולה להיות הגאולה, לא צריך לחכות לא ניסן, לא תשרי, מוצאי שביעית, אולי כבר נקרא עכשיו מוצאי שביעית. הרי בגמרא אמרו שבית המקדש נחרב מוצאי שביעית, ויש מחלוקת ראשונים, הכוונה מוצאי שביעית הוא נחרב בשנה שאחרי שביעית, הוא נחרב באב של שנה שביעית, זה לקראת סוף השנה שביעית נקרא מוצאי שביעית. ולפי הדעה הזאת, אז עכשיו מוצאי שביעית שבן דוד יכול לבוא מצד מוצאי שביעית. אבל אפילו אם לא לפי הדעה הזאת, אין שום יום שמנוע מביאת משיח. היום אם כולו תשמעו, דבר תלוי, כזה מה שצריך שיקספו תכלית הכוסף, נחשוף תחתית הכוסף, מתאם את המעשים שלנו שיהיו רואים לגאולה, נזכים יחושם לגאולה, שבאמת לא נצטרך בימים האלה להתאבל על ירושלים, ונזכה לראות בשמחתה צום החמישי אל ששון שמחה. שמעתי פעם מהרב אדריה שליט"א שחסידים אומרים שכשיבוא משיח אז 17 בתמוז יהיה יום טוב ותשעה באב יהיה יום טוב, והימים בינתיים יהיו חול המועד. וזקני החסידים אומרים שתשעה באב יהיה יום טוב ו17 בתמוז יהיה יום טוב, והימים בינתיים יהיו חול המועד. ונזכה, זה חושב מאוד לפי הפירוש הזה או לפי הפירוש הזה, ונזכה שהימים יהיו לששון שמחה במהרה בימינו. ישיבת הכותל עם הפנים לעם ישראל.